החוק הזה, החוק הבזוי הזה, נאכף בצורה גזענית, רק האזרחי ישראל יהודים. אזרחי ישראל, ערבים, ישראלים, עוברים, אין נגדם כתבי אישום, ובמחסומים המרושעים שהקימו אחרי הרצח של יהודה דימנטמן, השם יקום דמו, היית שם, ראית את זה איתי, נכון? ערבים ישראלים עוברים, בודקים, החיילים, לצערי, בצער רב, הם התביישו בזה. זה הפקודה שהם קיבלו. ערבים ישראלים עוברים, יהודים ישראלים לא עוברים. אז שלא ידברו איתנו על הליך חוקיות. אנחנו שומעים היום לא קריאות לסרבנות, אלא קריאות לא להגיע לצבא בכלל, קריאות להשתמטות. אני הכרתי לפני הגירוש, בשנים של ההתיישבות שם, את עמיחי מרחביה, סגן עמיחי מרחביה, השם יקום דמו, לפני שהוא התגייס לצבא, שהיה אלם חמודות, מלי, שהיה מגיע המון לסנור, כי הם כתבו ספר מחקר על ההיסטוריה היהודית בצפון השומרון, אין גנים, כמו השם של ג'נין, לפני שקראו לה ג'נין, את האיריוק, בעבר. והם היו מגיעים כל הזמן אלינו ומתרחים חמד של בחור. והוא בתור קצין, ביחידה מובחרת, שלח מכתב ב-2005, לפני הגירוש, לרמטכ"ל דן חלוץ, וכתב, הוא לא כתב אני משתמט, הוא לא כתב אני מסרב, הוא כתב שהחלטת הגירוש עברה באופן לא מוסרי ולא דמוקרטי, ושאין לו אמון בצדק ובמוסר שעמד מאחורי הפקודה. הוא לא כתב שהוא מסרב. הרמטכ"ל דן חלוץ הדיח אותו. לאחר מאמצים רבים של כמעט חצי שנה, הוא הצליח לחזור לפלוגה שבה שירת, קצין בסיירת, ונפל מות גיבורים במלחמת לבנון השנייה. שלא ידברו איתנו על חוקיות. אני זוכר את הילדות בת 14. שחסמו כבישים כדי שלא יגרשו אותנו מהבתים שלנו, ובנות 10, בנות 14, וישבו מעצר עד תום ההליכים, ועוד מנעו מהם לעשות בגרות. שי ניצן מנע מהם לעשות בגרות. והיום הם גיבורי תרבות. הרב ניסימי, הרב רחמים ניסימי, יהודי מבוגר, תמיד חכם, רב גדול, חסם בצומת שילת לא אלים, ירד לכביש 3 חודשים בכלא. היום חוסמים את נתב"ג. באדם ישב במעצר עד תום ההליכים, כי הוא תכנן לחסום מתקן של חברת חשמל, אמור זה מתקן אסטרטגי. מעצר עד תום ההליכים על תכנון. אני רוצה להגיד לכם, רוצה להגיד לך, אדוני היושב ראש, יש פה תיקון ממלכתי של מדינת ישראל, שאתה זוכה להוביל אותו שנים, יחד עם חברי הכנסת שנמצאים כאן. תיקון של חטא המאיסה בארץ ישראל, תיקון של פשע מוסרי כלפינו, כלפי המשפחות שגורשו לחינם, כי זה נשאר שטח C. ותיקון של האיוולת הביטחונית שעצרה את הגל הטרור בצפון השומרון. אני אמרתי לך, אדוני היושב ראש, בדיון הקודם, ואני פונה אליך כמי שמוביל את הוועדה הזו בגאון, את הצעת החוק הזו בגאון, לא להתקפל, זה תיקון פשע מוסרי ועוול היסטורי, אנחנו נעביר את החוק הזה היום ברגישות ובנחישות, כמו שעשו לנו. אני מבקש לספר לך, אדוני היושב ראש, ולכולם, על האישה היקרה הזו, שיושבת לידי, חברת הכנסת לימור סון הר מלך, שכנתי היקרה. לימור עלתה עם שולי הר מלך אחרי חתונתם לחומש, אחרי גל הפיגועים, אחרי שדן יהודה, בוריס קורובר ואיליה קירביץ' נרצחו תוך 10 ימים בדרך לחומש. דן יהודה נרצח בכניסה לבורקה על ידי אנשי השלום מבורקה. הוא נרצח שם בדם קר בירי של הרכב שלו, והם עלו לשם כדי לחזק את המקום הזה. ואנחנו קבוצה שעלתה לסנו, אריאל פרל ואני, יודעים רווקים עם משפחות. יום שישי, ראש חודש אלול, תשס"ג, 2003, ב-12:20 בצהריים. שולי ואני מדברים כמו 10 פעמים בכל יום, איך להביא עוד משפחות לחומש וסנור. שולי דיבר על 3 דברים בשיחה. שולי דיבר על המשפחה החמישית שהגיעה לגרעין, של המשפחות שהצטרפו כדי לחזק את היישוב, אחרי גל הטרור. שולי דיבר על הישיבה בחומש, איך להחזיק אותה, כי לא היה לנו כסף. הישיבה החקלאית שהוקמה, ואחרי זה נקרא על שמו, היום היא באש תמוע, בהר חברון. ושולי דיבר על רעיון של מנורה חזני מחומש לקין, לעשות מסע רבנים, לבוא לחזק. ואז הוא אמר לי, אין לי קליטה, אני לא שומע אותך, ונעלם. ובאותם רגעים בדיוק, עמדו מחבלים על הכביש, וירו בלימור ושולי. שולי קפץ על לימור כדי להגן עליה, והדם של הרצח שלו התערב בדם שלה, כי היא נפצעה מאותו כדור, לקחו אותה לבית החולים, ושם היא ילדה את שרה. והדם של הרצח של שולי התערב בדם של הלידה של לימור. ולימור, פצועה קשה, כואבת, פיזית, איבדה את בעלה עם 2 יתומים, חזרה לחומש, במסירות נפש, בתנאים ביטחוניים קשים. אני לא אשכח איך בליל שבת, כשלימור הייתה בבית החולים, באנו כל החבר'ה מסנור לחומש להיות איתם, ובבית הכנסת, חומש היה יישוב לא דתי, היו גם משפחות דתיות, בבית הכנסת מגיע החתן של בוריס קורובר, השם ייקום דמו, ואומר לי משפט שירדוף אותי כל חיי, שוב פעם מלאך המוות חוזר להלך בינינו. ואנחנו, אדוני היושב ראש, ניצחנו את מלאך המוות, והבאנו משפחות, והיישובים חזרו לפרוח עם גנים, עם מעונות, עם מטיילים שהגיעו, ואז קיבלנו את הסכין מאחינו.
אנחנו לא התייאשנו מאז אף לא ליום ואף לא ללילה. אני סיפרתי לך בדיון הקודם, כשעמדנו על הגג של המצודה בסנור, ותלשו אותנו, אנחנו נשבענו. אחרי הקריאה שעשינו בבגד, לפני שגררו אותנו בכוח, נשבענו שכל עוד נשמה באפנו, נעשה הכל כדי לחזור ולתקן את העוול הזה, וזה מה שאנחנו עושים היום. מדינת ישראל מתחילה לעשות היום. על הגג של המצודה בסנור, על הגג של המצודה בסנור, היה דגל ישראל קבוע. ביום הגירוש, בני עזר, יושב ראש הוועד, הביא דגל מקומט, ישן, עתיק, שאביו, זיכרונו לברכה, הביא לו. אביו היה ההגאי של אוניית המעפילים, חביב הרייך. והדגל הזה הונף בסנור על המצודה, ואנחנו נניף ביחד את הדגל הזה. החוק הזה לא מביא לנו את זה, אני לא נאיבי ולא נסה לשחק אותה, אבל אנחנו נתקן את הדבר הזה. כמו, אני מסיים, אנחנו מתקנים היום עוול נוראי ופשע נוראי כלפי ארץ ישראל וכלפי עם ישראל, ברגישות ובנחישות, כי סוף הצדק להגיע, גם אם יתמהמע בו יבוא. אני יוסי דגן מסנור, מתייצב כאן כמגורש מסנור, כראש המועצה האזורית שומרון, במעמד ההיסטורי הזה של ההצבעה לקריאה הראשונה לתיקון הפשע והעוול הזה. הספידו אותנו, כמו שחבר הכנסת בועז ביסמוט אמר, בכל העולם לעגו לתבוסתנות שלנו. הספידו אותנו, וגם בשמאל הקיצוני, האחים שלנו, הספידו את ההתיישבות, דיברו על התכנסות, גם ראש הממשלה אולמרט, היו 200 אלף מתיישבים, היום יותר מ-500 אלף, ואנחנו נחזור, כן, לא החוק הזה, אבל אנחנו נעביר עוד, אנחנו נמשיך, ואנחנו נחזור ונבנה את היישובים האלה מחדש, ואין מתאים לסיים. גם לגוש קטיף? גוש קטיף, לצערי הרב, אי אפשר לחזור עכשיו, אבל בגלל ההפקרות הביטחונית שהביאה לטילים על כל המדינה, בסוף יצטרכו להיכנס לשם בחזרה, ואז נבנה את היישובים. החוק הזה לא מביא את המענה לזה, לצערי הרב, כי כרגע זה לא בשליטתנו. החוק הזה נועד לבטל את העוול הזה, ולו במעט של האישור הגזעני על יהודים בלבד, להיכנס ליישובים שלנו, לבתים שלנו בצפון השומרון. אני גרתי בסנור באדמות מדינה, לימור הרמלך גרה בחומש באדמות מדינה, ולא נעביר את הנושא לדבר אחר, ואנחנו נתקן את העוול הזה. תודה. אני מסכם את הדברים בשלושה פסוקים מספר יחזקאל, חזון העצמות היבשות, כי זה התשובה. אני מתייצב כאן ואומר, כלפי הקדוש ברוך הוא, כלפי עם ישראל, וגם כלפי אלה שבשנאה גדולה עשו את מה שעשו, אנחנו ניצחנו, עם ישראל ינצח. ביחזקאל, חזון העצמות ביבשות, הייתה עליי יד אדוני, ויוציאנו ברוח אדוני, והניחני בתוך הבקעה, והיא מלאה עצמות, והבירני עליהם סביב סביב, והנה רבות מאוד על פני הבקעה, והנה יבשות מאוד. ויאמר אליי, בן אדם, התחיינה העצמות האלה, ויאמר אדוני אלוהים, אתה ידעת, ויאמר אליי, הנבא על העצמות האלה, ואמרת עליהם, העצמות היבשות, שימו דבר אדוני, כה אמר אדוני, אלוהים, לעצמות האלה, הנה אני מביא בכם רוח וחייתם, ונתתם עליכם גידים, ועליתם עליכם בשר, וקרמתי עליכם אור, ונתתי בכם רוח וחייתם, וידעתם כי אני אדוני, וניבאתי כאשר צוויתי, והי כל כי נביא, והי כל כי נביא, והנה רעש, ותקרבו עצמות עצם אל עצמו. כה אמר, אדוני, מארבע רוחות, בואי הרוח, ופחי בהרוגים האלה ויחיו. והתנבטתי כאשר ציוויתי, ותבואו בהם הרוח, ויחיו ויעמדו על רגליהם, חיל גדול מאוד מאוד. אני עומד כאן, אנחנו את הקרב ההיסטורי הזה, את העוול ההיסטורי הזה, אנחנו עם ישראל ינצח. תודה אדוני היושב ראש.